שלום, אני קוראים אותי רותי. אני רוצה את זה עכשיו. חזק. והרבה. אתה יכול לעשות לי דבר כזה? כן, מותק. סתם את אומרת, זה רק בגלל שאני גרה ברמת גן ויש לי את הווילה הכי מפוארת. אבל את יודעת שסטיב מת על התחת שלי. יודעת, וקינה רוזנבלום עושה לי פן בגבות. כל בוקר. שהיא לא אומרת. הזמן שלי מלאות בית חרושת לשעבה. אני יכולה כל חנוכה עליי שנה הבאה בעזרת השם בירושלים הבנויה. שעבה, הזמן שלי. למה יש להם שבע חנוכיות אני בונה לה. אבל למה הכפרה? לא דקיתי את האוזניים ארבעה ימים, דס בדניה. מסורמת. היא העלה אותי, אמרה לי ג'ג'ג'ג'ג'ג כזה. בטוח זה כלל. זה מה שלא יודעת מאיפה. ויש רוזמרים. למעלה. לקישור. הכל כבר נהיה אצלו ירוק, מרובה. הוא מוריד. זה האפונים. וואי. מה זה? קריש נראה. לא, זה שוודי. למה? מה זה? ישראלי. שוודית מתה. I'm alive.
מספיק, קאט, עצור. מבחינתי זה מספיק. לא מבינה. הלו, אמרתי מספיק. הלו, לא מבינה.